עושים להציל יודע לעשות. תגיד אחי, מה אתה בוחר? חיים, נצחיים או חיים? רק הזמן הזה תחליט אם כן או לא, כי יש כבר דרך אחת להחלטה והוא בידיים שלך. אחי, אני אומרת לך שיש הרבה דברים לבחור, אבל לבחירה הנכונה שאתה יכול לבחור ולא להתחרט ולקבל את ישוע בלבך. אבל קודם אתה צריך להאמין באלוהים. אם אתה מאמין בו אז אתה מאמין גם בבנו. אתה מאמין שהוא יכול להציל אותך, אבל אתה בוחר ואתה מחליט לאן תלך, לדברים הנצחיים או לדברים של העולם הזה שהם יכולים להיגבר בכל רגע. אתה אולי לא תאמין למה שאני אגיד לך עכשיו, אבל ישוע יבוא בפעם השנייה, ומי שלא קיבל אותו בלב ולא מוכן ילך לגיהנום. תגיד אחי, מה אתה בוחר? חיים, נצחיים או חיים? רק הזמן הזה תחליט אם כן או לא, כי יש כבר דרך אחת להחלטה והוא בידיים שלך. הגיהנום הוא מקום קיים לפני הרבה זמן, ולא כדאי להגיע למקום הנוראי ביותר שקיים ביקום הזה. אחי, תחפש משהו שמועיל לך ושיעזור לך תמיד. אני לא מכריחה אותך לעשות משהו שאתה לא רוצה לעשות, אבל אני פה קיבלתי את ישוע בליבי והוא שינה לי את החיים לחיים אחרים, טובים ושונים. הוא ריפא את הפצעים העמוקים שלי, עכשיו אני אדם חדש רק בזכותו. תגיד אחי, מה אתה בוחר? חיים, נצחיים או חיים? רק הזמן הזה תחליט אם כן או לא, כי יש כבר דרך אחת להחלטה והוא בידיים שלך. הדברים של העולם ליהודים כיפים ויפים, אבל תשים לב למה שקורה להרבה אנשים שנכנסים לדברים שאחר כך הם לא יכולים לצאת מהם וכאילו אתם עבודים. אני לא ממליצה לנסות דברים שאחר כך לא תוכל לצאת מהם ואחר כך תתחרט עליהם. תלך בדרך הכי טובה שהוא ישוע שאוהב אותך, הוא יציל אותך. אחי, ישוע אמיתי, הוא שינה לי את החיים והוא ישנה גם אותך. תגיד אחי, מה אתה בוחר? חיים, נצחיים או חיים? רק הזמן הזה תחליט אם כן או לא, כי יש עוד דרך אחת להחלטה והוא בידיים שלך. תגיד אחי, מה אתה בוחר? חיים, נצחיים או חיים? רק הזמן הזה תחליט אם כן או לא, כי יש עוד דרך אחת להחלטה והוא בידיים שלך. אני רק רוצה לעזור לך, כי אני לא רוצה לראות אותך נופל ומתחרט ובוכה על משהו שיכולת לעצור ואפילו לא לנסות. אחי, אתה בוחר לאן ללכת, אבל אני אומרת לך שאם תקבל את ישוע בלבך אתה תשתנה אם תרשה ואתה תהיה בן אדם חדש. אתה לא תהיה אותו הדבר, אני אומרת לך זה דבר מה תנסה ולא תתחרט. כן אחי, קדימה תתעודד. תגיד אחי, מה אתה בוחר? חיים, נצחיים או חיים? רק הזמן הזה תחליט אם כן או לא, כי יש כבר דרך אחת להחלטה והוא בידיים שלך.